יש הרבה נושאים, אבל אין ספק שהנושא המדיני, אחרי שלוש מלחמות שהייתי כראש מועצה אזורית אשכול, אתה רק רוצה שיהיה איזושהי תקווה לעם הזה. שבאמת נדע להרים את המדינה הזאת לרמה אחרת לגמרי, ולא לתחתית בשביל הופיע בפרומו, לא בשפיכת כוסות מים ולא בהתלהמות. אני חושב שאנחנו לא רק שמייצגים את העם, אלא אנחנו צריכים גם לתת דוגמה.